80 שנה לאחר שספר הילדים סמלת השבת של חנלה, שנכתב על ידי יצחק שוויגר דמיאל, יוצא כעת הסרט לקולנוע בחיקובה של מיכל הקטנה, ותאמינו או לא, זהו תפקידה הקולנועי הראשון. סרט ראשון בקולנוע, כן. מרגש, מדהים. זה ספר שהוא בן 80 שנה, שאני ועוד רבים ודורות גדלו עליו. ופתאום להוציא סרט קולנוע שזה משהו שישאר באמת לדורות, זה משהו שמאוד מאוד מרגש. בהקרנת הבכורה לקלאסיקה הישראלית, נפגשו מיכל הקטנה, אימא לשישה, וחני נחמיאס, סבתא טריה בחיים, שמשחקת את אימא של מיכל, בסרט. נולד לי נכד שני בקמבודיה. איזה סבתא? בקמבודיה אני סבתא בווידאו, ופה אני סבתא משוגעת. יש לי נכד פה בארץ, שזה האושר של חיי. לאחרונה פורסם שחני נחמיאס חוותה פרידה מבעלה השני, וכעת היא מגיבה לראשונה. זה פורסם, למרות שניסיתי להסתיר את זה, והצלחתי כמה חודשים. אני כל כך מקדשת את הלבד, יש בו כל כך הרבה עוצמה, אז תן לי להיות לבד. אמא, זאת סמלת השבת הכי נהדרת בעולם. מיכל הקטנה שהייתה בהיריון עם ביתה החמישית אלי בזמן הצילומים, הספיקה מאז כבר ללדת את נאיה, ביתה השישית. באתי עם שניים ואחד נעלם לי, אני כבר מתורגלת. יש לי עיניים גם כמו של מורות. רגע, ריף, ריף! אבל הנה הוא פה. הקטנה שלי נאיה בת 3 שבועות, ואלי בת 1.5 שנה. חטפת קצת על זה באינסטגרם שיצאת אחרי הלידה. אני מציעה לכל אחד לחיות את החיים שלו. לא נראה לי שאני צריכה לעשות משהו אחר חוץ מלחגוג. וגם את כמה שעות אחרי לידת הנכד יצאת למסעדה? אתה מנסה להתקיל אותי. יש פה אמא ובת. מה, אתה תעשה לי עכשיו סכסוכים? אם היא יכולה שתצא. תראו, יכולה להיש סמלת שבת חדשה. ונקשיב מי לחלך לה את הסמלה. מי? יש טייפקאסט של בלונדיניות רעות. פעם אחת אמיתי צבעתי את השיער לחום, קיבלתי תפקיד דרמה בסרט בחול. אבל כל הצחוק הזה הלך היה עם נחירה בסוף. לי זה היה כזה. מי אוהב את השבת? אמא ואבא. איך היה לעבוד עם חני נחמיאס? אני כילד ראיתי רואה כאילו חדר של חני, מה זאת אומרת? מה שגדלתי עליה, על כל השירים שלה, על כל הקלטות שלה, זה מבחינתי זה היה מדהים לשחק איתה. את אוהבת את השמלה החדשה שלך? לא. מאוד אוהבת. זה באמת סיפור יהודי שיש אותו בכל בית, ושכל ילד וילדה בישראל יצפו ויהנו, כי זה סרט באמת חובה בכל בית.